איזה כיף אבא, עכשיו אתה חוזר להיות איתנו קצת יותר. מבית חולים לקליניקה, נטל וגם צבא, הבית מסביבך, כמה אהבה. אבא לפרופסור מלומד ורציני, חוקר דגול, מטפל נפשי. איך יום הופך ללילה, ולילה שוב ליום. אבוש, אוהבות אותך המון, כי אבא לא עוצר, הוא רץ, מרצה, שוחה בים, טייל בעולם. סוף סוף חופש, קח את הזמן. יאללה, נלך על זה. וזה הזמן שלך לזרוח ולגעת ולגעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. אבא שלי, הכל מחכה רק לך, ואנחנו כאן תמיד לחבק ולשמור אותך, עד סוף העולם לא עוזבות אותך. אבא שלי, לך רק בדרך שלך. תתקשרי לאבי, הילד איקוני, יש ציפורן חודרנית לשני, משחה אנטיביוטית או מרשם רפואי, הוא תמיד זמין לתת לנו אבחון נפשי. מרשם דחוף בחג או ייעוץ לימודי, אצלו אדום זה קיבעון רציני. שיחות על פוליטיקה או משהו לא רשמי, מלווה במבט חם ואנושי. כי אבי לא עוצר, יו, הוא רץ, הוא מרצה, זוכה בים, טייל בעולם, סוף סוף חופש, קח את הזמן, קח ספר, טוס ליפן, חוף רישמן, קירגיסטן, קח את הילדה סביב העולם, תפסים את הנכדים, בלופיל, ולים. וזה הזמן שלך לזרוע, ולדעת, ולגעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. אבי יקר, הכל מחכה רק לך, ואנחנו כאן תמיד לחבק ולשמור אותך, עד סוף העולם לא נעזוב אותך. אבי נפלא, לך רק בדרך שלך. ילד בתכונה לעודד במשחקים, הבועל מלחמה, לרקוד איתך סבא את ריקוד האקטימל, לשחק באלזה ובל. כי הנה ברגע האוטו כבר מונה, בדרך אל הים כל המשפחה. כי סבא לא עוצר, הוא רץ, מרצה, שוחה בים, טייל בעולם, סוף סוף חופש, קח את הזמן. כי זה הזמן שלך לזרוח, ולדעת, ולגעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. סבא שלי, הכל מחכה רק לך. ואנחנו כאן תמיד לחבק ולשמור אותך, עד סוף העולם לא נעזוב אותך. שלך לזרוח ולדעת ולגעת בהכל, לטרוף את העולם, אתה תפחר ליפול.